שלום, אנחנו באוויר, היי. וואו, כנס רב אירועים. קודם כל, אנחנו מתנצלים על התקלה הטכנית, היא הייתה אצלנו, אבל היא כנראה נפטרה עכשיו. אז ברוכים הבאים לאירוע פנפיקים שלא יכתבו לעולה. ברוכה הבאה, מרינה. ברוכה הבאה, רותם. שלום, אז אנחנו נתחיל מלהציג את עצמנו, אחר כך אנחנו נספר לכם קצת מה אנחנו הולכים לעשות באירוע, אבל לפני זה אני אגיד שהאירוע הזה זה אחד האירועים בכנס הבודדים לדעתי, אם לא היחיד, שבו אתם יכולים להשתתף איתנו בזום, ולמעשה בשביל להיות חלק מהאירוע, מה שאתם צריכים לעשות אם אתם צופים בנו באשכול, זה להיכנס ללינק לזום, שם אתם יכולים להיות איתנו, ושם אנחנו נראה את ההצעות שלכם, כי זה בעצם אירוע בהשתתפותכן ובהשתתפותכם. אבל אנחנו נצטרך שאתם תשימו את עצמכם על מיוט, או שאולי המקרינים ישימו אתכם על מיוט, שזה גם בסדר. אבל אנחנו נצטרך... תודה. בסדר גמור. אז זה בסדר, אנחנו ביום כזה של קצת תקלות טכניות, שזה הכל באשמת כמה שאני ומרינה טכנופוביות, כרגיל, מעבירות האירוע הזה בפעם החמישית, ועדיין הכל אותו דבר. בסדר גמור, חברים וחברות. אז אוקיי, אז קודם כל, מרינה ברלין, שותפתי לאירוע הזה כבר פעם חמישית, סופרת, משוררת, בעלת הפודקאסט מופלא, פופ קלצ'ר סוציולוגיסט, אפשר למצוא את הפודקאסט שלה באפליקציית הפודקאסטים הקרובה למקום מגוריכם, ואפשר לתמוך בו בפטריון, ומרינה, אני אוהבת אותך. תודה רבה, אני אוהבת אותך. רותם, ורותם ברוכים, מחזאית, במאית, סופרת, עוד המון דברים, האישה והאגדה, מחברת הספר שומרי הערים, שיצא ממש בכנס, ואפשר לדעת... יש לי את הפודקאסט שוב. בדיוק, אם רותם תוכל להציג אותו לרגע, זהו, ככה הוא נראה, והזום שלך ליטרלי עושה לה בלר אאוט, בגלל שיש לך, בגלל שזה עושה בלר לרקע, אבל הוא פשוט מדהים מדי, בגלל זה הזום מצנזר אותו, זאת הבעיה שאנחנו חיים איתה כרגע. זהו, אז האישה והאגדה, לכבוד הוא לי, רותם. לכבוד הוא לי, ולכבוד הוא לי שאתם כאן איתנו. אז אנחנו קודם כל נסביר קצת מה אנחנו הולכים לעשות. אז האירוע פנפיקים שלא יכתבו לעולם הוא בעצם אירוע שבו אנחנו כותבות בעזרתכן ובעזרתכם, בזום, שוב, בזום, לא באשכול, תקצירים לפנפיקים מגניבים לפי רעיונות והצעות שלכם. מה שיש לנו כאן על המסך זה בעצם דוגמה מתוך AO3, שזה אתר ממש ממש מגניב של פנפיקים. ומה אנחנו רוצות לספר על הדוגמה הזאת, מרינה? אנחנו בעצם תמיד גורמות להם לשים לב לטגים. בדיוק. פשוט מדברות על העובדה של לפנפיק לצורך העניין יש כותרת, זה משהו שאנחנו נבקש מכם לעזור לנו איתו. וכמובן יש לו טגים. עכשיו יש טגים שהם למשל על דמויות או מערכות יחסים, ויש טגים שהם על ליטרלי כל דבר אחר, על הקפה ששתו בבוקר, על הכיסא שהם ישבו עליו, על טיב מערכת... אוי, זה לא מעכשיו. יש פה פנפיק משנה שעברה. סליחה, מחקתי. כן. אז מה זה טגים בעצם? טגים, או טגז, או טגים, או טגיגים, זה בעצם כל מה שהוא אזהרה, נושא, מחשבה, סוג של פרומפט, כן. סבבה, אז בואו נתחיל עכשיו. אז אנחנו נתחיל אנחנו תמיד מתחילים משיפים, נכון מרינה? סליחה, הראש שלי נכון. מת חברים וחברות, היה פה כנס מאוד מאוד עמוס. נכון. שיפים, אז בעצם אנחנו לא מתחילים משיפים, אנחנו מתחילים מדמויות, ואתם תתנו לנו דמויות, אנחנו כבר נשפף אותם. מה זה שיפ? זה בעצם זוג שתי דמויות, נכון? ריליישנשיפ. נכון. תזרקו לנו, בואו, אני חושבת שעשינו את דמויות, וין מהערפילאים, גימלי, נבי לונג בוטם, לן, קודם כל לן, לן, אנחנו עובדים עם לן, לן הוא ממחסור כישור הזמן, לן ונבי לונג בוטם, גימלי? לן וגימלי. אוקיי, אני בסדר עם גימלי, כאילו אנחנו תמיד לקחות ראשון, איזי כזה, אז סבבה, לן וגימלי. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכות תגיעות. תזרקו לנו כל דבר שעולה לכם לראש, מה הייתם רוצים בסיפור? רגע, אנחנו רוצים רק שיפ אחד, מרינה? תראי, לראשונה, לפיק הראשון בדרך כלל אנחנו לוקחות אחד. באמת? לא שתיים? טוב, בסדר, שיהיה אחד. זורמת על זה. אני רוצה שתיים. בסדר, עוד שתיים. תנו לנו עוד דמות, אנחנו צריכות עוד דמות. מוות.
מרגרט שן שום מעולם הדיסקי, ששתינו לא, אני ולא רותם לא מספיק מכירות את... כאילו אני מכירה אותה, אבל אני בטוח, בטוח את... הענק הירוק זה תמיד מצחיק. נכון. אוקיי, אז הענק הירוק, ולדעתי היה לנו קודם את בלקבירד, נכון? נכון. מה את חושבת עליו? אני בעד, אני פשוט מרגישה שהוא... כל הדמויות פה הם אותו דבר. אבל אני בסדר, אני לא יודעת... הבנתי. אבל יהיה לי להכיר אותו. וסלי מהנסיכה הקסומה. אני לא יודעת מי זה סימורין. בלקבירד. אוקיי. אוקיי, בסדר, סבבה. טאגים. רגע, צריך להסביר מי זה בלקבירד, לא כולם יודעים. בלקבירד, בגרסה שאנחנו הולכים לדבר עליה, הוא פיראט מהסדרה Our Flag Means Death, שמומלצת לכולם, סדרה סאטירית פרודית על הדמות האמיתית של בלקבירד, שהוא באמת היה פיראט. סבבה. אז תגיעות, וגם דמיוני, כן. לא במפרסים שחורים, גם במפרסים שחורים. נכון, גם במפרסים שחורים, אני אשמח אבל... לשאול אותו, דמיות מאוד שונות. לא במפרסיפ, אבל במפרסים. במפרסים, אבל, וגם ב... איך היית קוראת לזה בעברית? הדגל שלנו הוא מוות. כן, המשמעות, למעשה את הגובלו, המילולים, אני לא אוהבת את זה. משמעות הדגל שלנו הוא מוות. אני כותבת בראשי תעיפות. בדיוק. זה לא עזר בגלל שכל המטרה שלי היה שיהיה יותר קל להתמצא פה, אבל בסדר. תגיעות. תגיעות, אוקיי. תגיעות, נו, נו, מה הם עושים הדמויות האלה? איפה הם נפגשות? מה? אוקיי, קפיטריה. קפיטריה יכול להיות מיקום. טקס תה, אני אוהבת טקס תה. אוקיי. מרינה יותר אוהבת אפילו טקס תה. זה נכון, אנחנו הלכנו מאוד לכיוונים של אוכל. סבבה. חור תולעת, סבבה, חור תולעת. אני בסדר עם זה. חור תולעת. מה שנקרא. אוקיי, סאונה. חור תולעת. מאוד אוהבת את כל הכיוונים האלה. חור תולעת, חור תולעת. אני יכולת שאני אעשה מלא שגיאות כתיב היום, אני רק אומרת. אני, I'm all written out. אני סאונס תמיד, כנס פנפיקים. אוקיי, סבבה, מה הם עושים שם? איזה עוד דברים מעניינים קורים? מה אחד מהם, איזה סוד אחד מהם מסתיר? דממה בקהל. בסדר, בואי נתחיל מזה. אף אחד לא יודע איזה סודות הם מסתירים. מהפכה אנרכיסטית, אהבתי. וואו. סבבה. בסדר, שנכתוב מרינה? בסדר, את רוצה להתחיל, בדרך כלל אנחנו מחלקות את העבודה בינינו, את רוצה כאילו לפחות להתחלה. כן, אבל את רוצה, השאלה אם את רוצה שאני אשאיר לך את לנו, או שאת רוצה שאני אשאיר לך את בלקבירד? וואו, איזו שאלה קשה. אני יודעת. אם אני בוחרת, אני בוחרת את לן, כאילו. בסדר, גם כי אני חושבת ש... כן, בקיצור, אם לי, אני לא אעשה לך את זה, כאילו, לי, באמת. זהו, אז... אוקיי, זה לא הפנפיק, סליחה, זה התקציר, כמובן. סליחה, גייז, אני לא כאן. כל טוב. התקציר. ברוס בנר, ברוס בנר, תמיד ידע שתי היא הדרך האמיתית. לעצור את הענק הירוק. כידוע, תה הוא דבר מרגיע מאוד, אבל הוא מעולם לא פגש את ספל התה הנכון. עד שבלקבירד נכנס לחייו. אני מרגישה שזה בלקבירד AU. זה נכון. אוקיי. ולא ידע. שום דבר על תה, כמובן. אם הוא לא ידע שום דבר על תה, אז מי בעצם סיפר לו הכל על תה? האם זה היה לן? לא. אוקיי, אני יודעת מה קרה. בלקבירד ידע הרבה על השתלטות. על כיבוש. על, כן, על כיבוש וביזה, ולמען אהובו, הענק הירוק. הוא התכוון לעשות את זה לספינת הקפיטריה הראשונה שימצא. מה את כותבת שם בינתיים? ובכן, לן עבד בקפיטריה, זה חודשיים כאשר ימי נכנס כבר. מה תרצה? לאן שאל בשם ומרים לי שלום.
תייסה, גמלי אמר. בניו של לן הזדקרו למשמע כל הערב שלו. מעולם אף אחד לא ביקש דייסה בעדינות שכזאת. למעשה, מעולם אף אחד לא ביקש דייסה כלל. אז יש לי הפאוז, רגע, רגע. אני צריכה לעשות אנטר, כי אחרת אני הולכת להקליד עלייך. תמשיכי, כן. הקפיטריה הגישה סושי בלבד. אתה יודע? איפה אתה? לא מתרחש. לן שאל. וכך, לן וגילי גילו שהם נפגשו לא רק בקפיטריה, חור התולעת, אלא עקב מעבר בחור תולעת אמיתי, שהיה מוסווה כבור תחזוקה ברחוב. האם גימלי יצליח לחזור הביתה דרך הבור והחור? האם הספינה קפיטריה נפגוש את הכפיל הלוחם שלו? האם הקפיטריה תגיש סוף סוף דייסה? אבל מה עם החלק שלי? נו, אבל האם השתמשת בקפיטריה? או נו, פספסתי את המילה קפיטריה. לא, לא, הכל בסדר. אני מתכוון לעשות את זה לספינת הקפיטריה הראשונה שמצא. זהו. והאם היא הפכה לספינה במעבר דרך חור התולעת? יס. רגע, למה היה ללן כפיל לוחם? מתי זה קרה הדבר הזה? כאילו, בגלל שזה דרך חור התולעת, ולן עובד בקפיטריה, אז כאילו זה הגרסה של לן שעובדת בקפיטריה והוא לא לוחם. הבנתי. אז ון מוריין חייב? זהו, אני חושבת שמוריין פשוט היא הבעלים של הקפיטריה, אבל כאילו לא הגענו לשם, כאילו... אוקיי. האם הקפיטריה תגיש סוף סוף דייסה? ואיך תעשה זאת כשהפכה לספינת קפיטריה? בדיוק, אני חושבת שמה שקרה פה... מה קרה פה? זה פשוט משני צידי חור התולעת, בצד אחד שלו הקפיטריה היא ספינה, ובצד השני שלו היא פשוט קפיטריה. You know? אני אוהבת את זה. אוקיי, סבבה. את יודעת מה הבעיה היחידה? שאני מרגישה שכאילו השיפ is not strong here. אני מרגישה שהיה צריך לחזק יותר את שני השיפים. כן? אבל תקשיבי, אין יותר בונדינג בשביל לן וגימלי מאשר על דייסה. את צודקת. אני איתך, בסדר. ואין יותר בונדינג בשביל בלקבירד וענק הירוק מאשר תי. נכון, אני מסכימה עם זה. סבבה, בסדר. אני מרגישה טוב עם זה. גם אני, אנחנו צריכות כותרת. אנחנו צריכות כותרת? איך הייתם קוראים לפנפיק הזה? ביזה... רגע, ביזה סימן גדול, רגע, איפה הסימן במקלדת הזאת? אני אוהבת את זה. אוקיי. אבל אם יש לכם שמות, הפוטנציאל שבתי זה גם נחמד. אוקיי, זה ניצח. אני ממש ציפיתי שמישהו ישחק על הסיפור של התולעת והחור והבור, אבל כאילו אף אחד לא נפל לבור הזה. זה לא בסדר שאף אחד לא נפל לבור הזה. יו, מרינה, אני לא מאמינה שאת זכרת להביא אוזניים ואני לא. נורא. תקשיבי, זה סממן של איזה סוג כנס אנחנו חוות. כאילו, את חובה. אני באשכול. רק שתדעו, אני באשכול. רותם למעשה לא תגיע הביתה לעולם. פשוט נשאר. כנראה, יש סיכוי. אני פשוט אחיה פה. יהיה היום הראשון של עולמות. אחיה פה מוקפת בספרים לנצח, אלא אם כן תקנו אותם. אוקיי, בואו נעשה עוד שיפים. אוקיי, שיפים. זכו לנו דמויות. כן, דמויות. בילבו בגינס, די, היה לנו בילבו. התחלנו עם סתר הטבעות, סתמנו. ששור, מיוני, עוד פעם לן. כמה לן את הולכת לקבל, אלא? מייק וזובסקי. המלצתי לכל האסגר, תודה, תור. אני
תומר שלב. תומר שלב. אנחנו הולכים לכתוב RPF כאילו? אני לא מרגישה בנוח עם זה. בנות הפאוור פאף, אבל אחת מהן ספציפית, את לא? פחות? לא, לא, אני פשוט, אני לא כל כך יודעת, כאילו אני ראיתי כמה, זהו, זה צריכה להיות דמות ספציפית אולי, לא, אוקיי. יש את בבלס. ואני מנחה שזה איירון מן, למרות שהיה כתוב איירון מה, ואני רוצה לדעת מי זה איירון מה. זה כנראה איירון מה. וואו. אנה בפט, את קראת פרסי ג'קסון? לא. אוקיי. לא. בסדר. מי זה מוגו גוגו? מי זה האנשים האלה? אוקיי, גלדריאל. אני חושבת שהם ממציאים דמויות בשביל להטריל אותם. גם אני חושבת. גם אני, אתם לא יכולים, כאילו, זה לא בסדר להמציא דמויות, אנחנו לא נדע לעולם. דרטניאן זה טוב, אבל. נכון, בואי נשים דרטניאן. סבבה. כאילו, אני רוצה דרטניאן. להגיד דרטניאן סלש גלדריאל, אבל האם אנחנו כותבות, כאילו, הטרו? אוקיי, בסדר, סבבה, שימי דרטניאן. סבבה. צ'יפ אחד ההטרו, השני חייב להיות או לסביות, או גייז, או טרנסים, או אבינרים, תקשיבו, אין ברירה. בוגולוגו זה חד משמעית לא דמות, תפסיק. אני בטוחה שבוגולוגו זה לא דמות. אבל ברק מיושרה שניונית זה דמות. ברק, ברק, ברק. ברק, סליחה, למה אני אומרת? אוקיי, גבע קאץ, וואו. דיונון ענק, זה תמיד... אני חושבת שהשתמשנו בדיונון הענק כמעט בכל אירוע שעשינו. נכון, דיונון הענק מנצח. אז זה מסורת כבר, לא? אפשר, כאילו גם ברקתי בגדול כאילו טובה בשביל כאילו הדיונון הענק, כאילו יש בה משהו מאוד, יש להם מאוד במשותף. לגמרי, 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 לגמרי. סבבה. We have two. Is that enough? אני אוהבת שכתבת, כאילו כן, אני חושבת שזה מספיק, אבל אני אוהבת שכתבת כאילו דיונון ענק ולא הדיונון הענק, כי זה פשוט איזשהו דיונון ענק. לא, לא, סליחה, זה הדיונון הענק. זה בסדר. אני זוכרת, כי בפעם הראשונה שעשינו את האירוע, אז כתבתי את אמנון ענק, וכולם נזפו בי ובצדק. נכון. סבבה. בסדר. תנו לנו תגים ותגיות. תגיגים. תגיגים. אולי נקבל קצת השראה, אני חושבת שרצנו מאוד מהר על התגיגים שהיו למעלה. בואו נקבל מהם קצת השראה. סבבה, אז אין לנו כאן... בואו להיכנס לגנרטור הזה. לא, הגנרטור הוא מאוד, he's very dirty. Loki needs a hug. At least he's trying. Lots of sarcasm. מה עוד היה לנו פה? מה עוד מעניין? ברית מילה. ברית מילה. אני כותבת ברית מילה. תכתבי ברית מילה. תכתבי ברית מילה. קורס חובשים. אני אוהבת גם קורס חובשים. וואו. אני אוהבת ארת קומפורט. מדהים, קורס חובשים, החלפת גופים. החלפת גופים יכול לעבוד עם השיפ הראשון לדעתי. טיפול פסיכולוגי. כאילו אני מרגישה שאנחנו בעצם הלכות, כאילו. קורס חובשים, ברית מילה, טיפול פסיכולוגי, הכל כאילו מאוד... הכל נמצא. הכל מאוד שם. שוטים? אולי זה שוטים. מופע סטנדאפ, מלוכה. מלוכה? יאללה. כן, וויפס. אוקיי, אוקיי, נסע בזמן. מלוכה. וים המלח. ים המלח. די, מספיק. מספיק. בהצלחה לנו. אוקיי, סבבה. טוב, עכשיו אנחנו נכתוב באמת לפי התור. את רוצה להתחיל? אני נותנת לך לבחור איזה פרינג. כן, יהיה לך לדרטניאן וגלדריאל, סבבה. דרטניאן וגלדריאל, בהצלחה לי. אוקיי, אז ככה. ואיך זה גורם לך להרגיש שאלה גלדריאל את דרטניאן הידוע בכינויו הקטן, אם ראיתם את הסדרה המצוירת? אני יודעת את זה, את כאילו, סתם. רע מאוד. אמר דרטניאן. אני לא קטן. תשאלי את כל הגברים ששכבתי איתם. אני חוששת שזה כל הזמן שנשאר לנו היום, אמרה גלדריאל. זה AU, בסדר? אפילו שלא היה כאן AU. אני אכתוב AU.
איי-יו טיפול פסיכולוגי. אני אוהבת שלקחת, מכל הטאגים, לקחת כאילו אחד, וכל השאר הם עליי. אני עובדת על זה, אני עובדת על זה. פשוט היה הרעיון שלי. רגע, אני חושבת, מרינה, אני במצב כפית. This is ridiculous. בסדר, את רוצה שאני... לא, אני בסדר. אוקיי. דרטניאן יצא מהמרפאה, ושוב קילל על שלא סיפר לגלדריאל שהוא אוהב גם נשים, ספציפית אותה. הוא אפילו עשה ברית מילה בשבילה, כשהתברר לו שזה מאוד חשוב לאלפים. זהו, לא ידעתי שזה חשוב לאלפים. מאוד חשוב לאלפים. מה תהיה הדרך שלו לליבה? האם גלדריאל זה לא מלוכה גם ככה? אני חושבת שכן. זה סוג של המלוכה של אלפים. אבל כן, אבל זה לא טאגים, זה לא זה. אולי, אולי עליו, אולי עליו להרוג את המלך. זה דעת אסקלייטד קוויקלי. את יודעת ש... ולהפוך, כן. יש סרט על מוסקיטרים, אני אסכת איזה מהם, שבו התוכנית של הנבל, שהוא הקטינל, זה להרוג את המלך, להתחתן עם המלכה ולהפוך למלך. כאילו, because it works that way. נשמע הגיוני. זהו, שלושה טגים, I did it. מעולה, מדהים. אוי, סליחה. אבל גם עשיתי עוד, לא עשיתי עוד אנטרים? אני אעשה עוד אנטרים. הכל בסדר. אוקיי. אוקיי. בכל הדרמה הזאת, איך קוראו לו? הדיונון? הענק. בטלוויזיה שלו, שמתחת למים. הוא שמח מאוד מאז שעבר לגור בים המלח. שם קלטו לא רק את יס, אלא גם את הוט. הוא נזכר בעודו צופה בטיפול של דרטניאן, בחברתו משכבר ימים, ברק. הספינה הנחשקת ביותר בקורס החופשים שלו. בקורס לימדו לחבוש לא רק גפיים, אלא גם זרועות דיונונים. אני לא תרגמו את מסילריז לעברית. שניונית. אוקיי, סבבה. ישר שניונית. גופות שניוניים. מה עוד חסר לנו? זהו, אני חושבת, כן, נכון, כן. רגע, בואי נעבור על זה. גופות שניוניים. אך לא לימדו איך לאחות לב שבור. הדיונון קיבה את הטלוויזיה באמצע הפרק. הוא לא היה מסוגל עוד לחשוב על ברק. האם הדיונון וברק ישלימו? האם יהיה סוף עונה מפוצץ לטיפול של דרטניאן? האם גלדריאל יודעת שמצלמים אותה? כתבתי, האם דרטניאן הבין שהוא עושה השלכה קלאסית בהתאהבותו בפסיכולוגית שלו? אבל אני חושבת ששלח יותר טוב. לא, למה? בהתאהבותו בפסיכולוגית שלו, האם יהיה סוף עונה מפוצץ לטיפול של דרטניאן? האם גלדריאל יודעת שמצלמים אותה? אני מרגישה ש... כאילו... We have it. רק חסרה לנו כותרת. נכון, לגמרי. אוקיי. משחקי הדיונון. It's a win. מדהים.
so we can't stop that. סבבה. זה כאילו, זה צריך להיות שילוב של משחקי הדיונון בטיפול. תראי, אפשר טיפולי הדיונון? לא, משחקי הדיונון זה מעולה. סבבה. ים של דמעות בשני דיונוני. אני חושבת שזה הרבה מדי, זה מעולה, והיית חייבת להגיד. זה אכן מעולה, I love it. כתבתי כותרות במקום כותרת, אני, כן, סבבה. אוקיי. חברים, דמויות דמויונים, דמויונים וזה. דמיונויות. אחרון, קדימה. שלומי שבת זה real people fic, אני לא יודעת מה דעתי על זה. לא, אני פשוט לא מספיק מכירה את חייו של שלומי שבת, גם את אריק איינשטיין, כאילו, אני לא אומרת שאני יודעת... אבל פיקצ'ו תמיד יש לנו, זה גם כבר כאילו... פיקצ'ו הוא אורח קלאסי באירוע הזה, זה נכון. אני אפילו לא... כמו שכהן, I guess שאני אמורה, אבל אני לא יודעת. מה עם ג'סי? ג'סי זה נחמד. ג'סי פינקמן! אוקיי, תכתבי ג'סי, הכל בסדר. זהו. בלה סואן זה תמיד נחמד. שם, רגע, רגע, שנייה. ג'סי פינקמן. ג'סי פינקמן צריך להיות עם מישהו אחר, ובלה סואן צריכה להיות עם מישהי, בבקשה. די, תנו נשים, מה יש לכם? מה קורה פה? בייבי יודה זה מצחיק. סקורפיה, מהמם. בלה סואן וסקורפיה. סקורפיה, תזכירי לי, זה ה... כן, כן. כן, אוקיי. אבל צריך להזכיר לקו, אני אפילו לא מצליחה לזכור את השם של שירה. כן, אנחנו נסביר שנייה על הדמויות כאילו כשנתקבע. וואו, נסיך מצרים. אני מרגישה שנסיך מצרים, זה השיפ של ג'סי פינקמן. אבל כשאנשים אומרים נסיך מצרים, הם מתכוונים כאילו לסרט, נכון? לסרט המצויר. כאילו משה רבינו בגדול. כן, כן. כאילו, את יודעת, משה רבינו רק וויטני יוסטון ומריה קרי שרות את הפסקול שלו. אני לא מספיק מכירה את דיסני והשעה היא מאוחרת, ואני לא זוכרת אם הנסיך מצרים של הכותרת מתייחס למשה רבנו, או בעצם לנסיך מצרים כאילו ה... לא, משה רבנו. משה רבנו. בסדר. משה, פרו, כל השלחת המי, כל הזה. סבבה. את יכולה להתבסס על הידע שלך בתנך, זה יותר מדויק מהסרט הזה. אז ג'סי פינקמן, בלה סואן זה מידים. סקורפיה זאת מישהי משירה שיש לה במקום ידיים צפתות כאלה. ג'סי פינקמן זה אחת הדמויות משובר שורות, זה בעצם הבחור הצעיר יותר, הזה שלא באמת מבשל את הסמים, אלא פשוט מדרר. ונסיך מצרים, אני מקווה שכולם יודעים זה משה רבינו. אוקיי. ומי שלא, לא ישבתם בסדר כמו שצריך. אוקיי, מה, איך נפגשו כל הדברים? מה התגיות שלהם? אלא נשמור אותנו. קקטוסים. אוקיי, אני אכתוב קקטוסים, כי אני לחלוטין מרגישה שזה דבר שיכול להיות. לגמרי. אוקיי, סיני. סיני, אבל סיני זה קצת מתבקש, לא? זה כאילו... אני מרגישה שסיני... זה, את יודעת, זה סוכריה תינוק כאלה, לא לסדר, אחלה. לסדר. לא, את לא רוצה לסדר? אפשר אנטרטיקה. אפשר, אבל אני פשוט, זהו, I guess. כאילו, האם משה וליל הסדר זה קאנון או פאנון? You know what I mean? כאילו, זה קאנון anyway. I know. כן, את צודקת. סדמת נגרות. אני חייבת שתפסיקו לדבר על שלומי שבת. אני גיליתי רק לפני כמה שנים שיש את שלומי שבת ושלומי שבן, והם שניהם... כן, זה שני אנשים שונים לחלוטין. לא יכולה להגיד לך שאני בוודאות יודעת מזה. לא, שלומי שבן זה הפסנתרן. למה אנחנו מדברות על זה? צניחה חופשית. אנטרטיקה. סדנת נגרות, תמיד נחמד. הריסות הספינה, אוקיי, מוסע בכדור פורח. מה לגבי כאילו הז'אנר? מה לגבי כאילו... איפה אנחנו נמצאים בעולם? מה לגבי משהו שקורה בפנפיק, כאילו בין הדמויות האלה? סטימפאנק זה נחמד, מה דעתך לסטימפאנק? כאילו, יותר מדי כרחב אני מרגישה, כאילו, I don't know. אוקיי, סבבה. זה משהו קונקרטי, שאפשר, כאילו, אני פשוט ספציפית במקרה הזה, אני תיקיית שואה, וואו. פוסט-אפוקליפסה? תעלומת רצח? כן, יאללה, פוסט-אפוקליפסה. תקשיבי, היה כאילו טאג אחד קודם שממש אהבתי, שזה היה הרט קומפורט, ואני מרגישה שלא השתמשנו בו. שימי אותו. אני אשים אותו. אנחנו עושות את מה שאנחנו רוצות, אין כלולים.
עכשיו צריך לעשות ככה, נכון? הרט קומפורט. אוקיי. סבבה. חתונה רפורמית. אני חושבת שלשים את משה בחתונה רפורמית יכול להיות ממש מצחיק. בייחוד אם זה רצח בחתונה רפורמית. גם התחממות גלובלית זה טוב. קדימה, בואי נבחר משהו. רצח בחתונה רפורמית? כן, אפשר, בסדר, חתונה רפורמית. רצח בחתונה רפורמית, לא? רצח בחתונה רפורמית, אוקיי, סבבה. רצח בחתונה רפורמית. סבבה. התחממות גלובלית זה לא טוב, אל תצטטו אותי על דברים כאלה. בסדר גמור, are we good? כן, אני חושבת שאנחנו סבבה, יש לנו, כן, יש לנו כמה תאגים. אוקיי, אוקיי, סבבה. סבבה, סבבה, מכובד. מאה אחוז, אז... בואי, אני אתחיל הפעם. את רוצה לכתוב את ג'סי, נכון? אני חושבת לנו, רגע, תני לי שנייה, אני צריכה להחליט מה אנחנו לוקחים פה. בסדר, אני אלך מהאמצע. את רוצה, מה את רוצה? כמובן שאת בלה וסקורפיה. אוקיי, בסדר, שום בעיה. אוקיי, אז... מה, את כבר כותבת? אז יאללה. לא. לא, לא. סקורפיה וציצה, כמו תמיד, סקורפיה התחבא מאחורי הצוותות שלה, וציצה כמו תמיד, בחורה העדינה והחיוורת, שהגיעה כבר שבועיים לסדנת הנגרות. לסדנת הנגרות שלה. סקורפיה חשבה שהיא מקרה אבוד. לא היו לה צוותות מוצלחות במיוחד. לא הייתה לה שום יכולת, לא הייתה לה שום יכולת לגבי עץ או מתכת. ובגדול, היא בעיקר בהתה באוויר ונראתה עצובה. אלא שסקורפיה לא ידעה ש... כן, כן, זה בלה באיור או משהו. אלא שסקורפיה לא ידעה שאותה בחורה הייתה שם לא בשל עניינה הרב בנגרות, אלא בשל עניינה הרב בצוותות של סקורפיה. וביצור שמאחורי הצוותות. על מה את כותבת? על החתונה הרפורמית? כן. סבבה. בעצם לקחת את הרט קומפורט, נכון? אני התכוונתי עכשיו לקחת את הרט קומפורט, אבל אם כן את רוצה אותו. לא, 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 זה פשוט הולך לתם, אז אני כזה כתב. סבבה. רגע, אוקיי. ואז את כתבת, בגלל הקעקועים שלו, ג'סי ונסיך מצרים ידעו שיצטרכו להתחתן בחתונה רפורמית, זה הגיוני מאוד. אבל, רגע, אבל מה שהם לא ציפו לו זה שיהיה רצח בדיוק כשהם יצאו מתחת לחופה. זה אכן היה מאוד סיפורי. נכון, אז בעצם יש רק קקטוסים, שזה כמובן... כן, אבל רגע, אני הולכת להיכנס שנייה להרט קומפורט. לא, לא, אז רגע, למה, בואי, כאילו, אני אתן לך... לא? אוקיי, אוקיי. אבל את לא רוצה... מה שאת רוצה? מה? את לא רוצה שאני פשוט אזיז את שלי, ואז תוכלי... לא, לא, תישארי, תישארי, תישארי. אוקיי. זה מתחבר לי טוב. בסדר. בדיוק כשסקורפיה ובלה התחילו סוף סוף לצאת מביישנותן הטבעית, מביישנותן, כן, כתבתי נכון, הטבעית, ולהתחבר. בלה שמעה את הבשורה המרה על הרצח של פרעו, אחיו החורג של משה. על ידי קקטוס סורר. בחתונה. של אחיו. וואו. הייתי בחתונות גרועות יותר. I'm just saying.
או אחים החורג של משה, קקטוס שורר בחתונה של אחים. זה נכון, אבל טוב, אני חושב שהשיפ של ג'סי ומסך מצרים כאילו כבר מתחתנים, אז אני מניחה שלא צריך כאילו לבסס אותו יותר מזה. אבל זהו. האם... בחתונה של אחיו. האם תיפטר תעלומת הרצח? האם מצא הקקטוס הקטלני? או שמה קקטוס אחר, תמים מאז היוולדו. הוא אשם בשוגג ברצח הנורא. האם בלה אי פעם תצליח להתגבר על העצב, על מותו של אדם שהיא תכלס לא כזה אהבה? האם תמצא, האם תמצא את עצמה בתוך הצוותות של סקורפיה, והאם יהיה לה כיף שם? בסוגריים, נקודה. מה? רגע, רגע. מי? מה? מה? רגע. נו, זה איתן לי? זה לא איתן לי? רגע. נותן לך? אולי, כן, לא, עשו, אולי. כן, יהיה לה כיף שם, בהחלט. זה בשיפ. I think we have it all. האם מצא את הקקטוס הקטלני או שם הקקטוס אחר? אוקיי. אוקיי. את רוצה שנקרא את זה רגע? בקול רם? סקורפיה היא חבאה מאחורי הצוותות שלה, והציצה כמו תמיד, בבחורה העדינה והחיוורת שהגיעה כבר שבועיים מסעדת המגרות שלה. סקורפיה חשבה שהיא נקרא עבוד. לא היו לה צוותות מצלחות במיוחד. לא הייתה לה שום יכולת לגבי עץ או מתכת. ובגדול היא בעיקר בהתה באוויר ונראתה עצובה. אלא שסקורפיה לא ידעה שאותה בחורה הייתה שם לא בשל עניינה הרב בנגרות, אלא בשל עניינה הרב בצוותות של סקורפיה, ובייצור שמאחורי הצוותות. בגלל הקעקועים שלו, ג'סי ונסיך מצרים ידעו שיצטרכו להתחתן בחתונה רפורמית. אגב, אני לא זוכרת אם זה באמת בעיה, אני זוכרת שזה בעיה בקבורה, אני לא זוכרת אם זה בעיה בחתונה, אבל never mind. אבל מה אם הם לא ציפ... מה אם לגבי זה שהם שני גברים? וגם אולי העובדה שהם שני גברים. לחלוטין. ג'סי ומצרים ידעו שיצטרכו להתחתן בחתונה רפורמית. אבל מה שהם לא ציפו לו, זה שיהיה רצח בדיוק ברגע שהם יצאו מתחת לחופה. בדיוק כשסקורפיה ובלה התחילו סוף סוף לצאת מביישנותן הטבעית ולהתחבר, בלה שמעה את הבשורה המרה על הרצח של פרעו, על ידי קקטוס סורר בחתונה של אחיו. האם תיפטר תעלומת הרצח? האם בלה אי פעם תצליח להתגבר על העצב על מותו של אדם שהיא תכלס לא כזה אהבה? האם תמצא את עצמה בתוך הצוותות של סקורפיה, והאם יהיה לה כיף שם? כן. האם ימצא הקקטוס הקטלני, או שמה קקטוס אחר, תמים מאז היוולדו, לא אשם בשוגג ברצח הנורא? אוקיי, חברים, מותרת. זה הדבר האחרון שנשאר לנו. כן. יש רבנים שמחתנים הכל טוב, אני לא מרגיש שזה כותרת כל כך טובה שלי. לא, זה לא כותרת. לא, לא, זה מקודם. כותרת. קקטוס המוות. אוקיי. קקטוס המוות זה לא רע. On the nose. בתוך צוותות הקקטוס. תעלומת הקקטוס המזמר. אבל האם הוא מזמר? זהו, המזמר זה עוד... בגלל נסיך מצרים, אני חושבת. חתונה כשרה, מכה 11 זה מעולה. וואו, מכה 11. אוקיי. המכה 11, מעולה. מדהים. ניצחון. מדהים. בסדר גמור. חברות וחברים, תודה שהייתם איתנו. מה את אומרת, מרינה? לדעתי פעם הבאה צריך להעביר את זה בלייב. נראה. מרינה צריכה לחשוב על זה. מרינה צריכה לחשוב על זה. תראו, הפלנו עליה פצצה עכשיו, זה לא, די, אנחנו הגענו בחזרה לקיום האנושי, תראי, אני פה באשכול. בסדר. תודה רבה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה. אני לעולם לא אשתמש לא בשלומי שבת ולא בטנצר משמש, לא משנה כמה פעמים תכתבי את זה, וגם לא בשמש משמש. תודה רבה שהייתם והייתם איתנו. תודה רבה, מרינה. תודה רבה, רותם. תודה רבה, תודה רבה לכל האנשים שנתנו לי מחשב פה ברגע האחרון, לדמיין ולדניאלה, תודה רבה לברק איתקין, תודה רבה למפיקת התוכן שלנו סיוון, תודה רבה לכם שבאתם, רציתי להגיד לייקון, אבל אנחנו בעולמות, אני הולכת לישון. תודה רבה לכל מי שאירגן את הכנס, עזר עם הכנס,
ואנחנו מקוות שנהנתם מהכנס, וזהו, ולילה טוב. לילה טוב, שמחנו להיות פה איתכם. ביי!